שזה זה. למה הוא יכול להיכנס? הוא לא יכול. אז איך הוא שם? הוא עושה משהו שאסור בטח. איך הוא עובד פה? הוא מצלם, לא? כן, רואה שהציפורים בורחות ממנו, את רואה מה שזה עושה? מפחיד את הציפורים. לא, הנה, מחלקים להם אוכל, את רואה? את רואה את הטרקטור מחלק להם אוכל? את רואה את הטרקטור? למה אמרתי לך שגלת מסתור זה הכי טוב? כי הם רגילים שטרקטור נותן להם לאכול. הם שומעים את הרעש של הטרקטור, אז הם רוצים לבוא לאכול. בוא ניסע לשם. אבל אי אפשר להיכנס.